45 Explosion Production. רון! היי אורי! היי רון! רון, אתה חייב לעזור לי! מה קרה? אני מת לזיין מישהי! אז מה הבעיה? זאת אחותך! עבד הקדברה! בן זונה, יש אורלי אילה, בג'ינג'י מסריח, לפחות הרמיוני נדלקה עליי, אני זיינתי את אחותך, הוא סמק, בן זונה מזדן פתחה, סמק, אני הומו, עבד הקדברה. רון, מה מלפוי? אני מאוהב בארי. רגע, איך נכנסת למגורים שלנו? צדק, חמלה, טבעונות. אני אוכל מוות ואין לי בעיה עם זה. אתה אוכל בתחת, עבד הקדברה. וולדמורט. אל תגיד וולדמורט, אם תגיד וולדמורט תקרא לך משהו רע. וולדמורט. לא קרה כלום. או, כנראה שאתה צודק. הארי פלוצר. זה אני. הילד ששרד. בא למות. עבד הקדברה! אקוס פוקוס! למה שלא תשתמש בקללה, הארי? אתה יודע את המילים. איזה יבן זונה ישמרו את היודכם לפיטר פטיגרו? לפני שרצחתי את האמא שלך, אני אנסתי אותה, כמו חורני! לא! אבל הקדברה! יא בן שרמוטה! רון, אתה פאקינג דרסת את וולדמור! לפחות זה לא לקח לי 7 ספרים! וואו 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 וואו